שלום לכולם, אנחנו היום בעוד פרק. אני יודעת שעשיתי היום פרק, אבל אני אעשה עוד פרק, והפעם זה סדרה, לא פרק, סדרה. והסדרה של היום זה על 5 שאלות אצל פרנדי, עובדות. ואני מצאתי כמה עובדות, מלא עובדות, ועכשיו אני מראה לכם. אוקיי, בואו נתחיל. טוב, בעיקר אנחנו מכירים את המסעדה, פרדי, צ'יקה, בוני, פוקסי, כולם. ויש גם עוד מישהו שקוראים לו הפרפרמן. וצאתי תמונה שאומרת ככה: פרפרמן עם סכין, שמח, וכל מיני ילדים שיש להם חורים וכולם דם ומתים. 5 ילדים. מה זה אומר? זה אומר בהמשך הסיפור אני אגיד לכם מה זה אומר. עכשיו בואו נתחיל לעבור בדברים. יום אחד בפיצריה היה ילד שרצה ללכת איתם. היה כמה ילדים והיה לילד אחד יום הולדת והוא רצה להיכנס, אבל הוא לא יכל. בסוף הוא ראה איזה מישהו עם מכונית סגולה ואיש סגול, והוא ראה שהוא ומקודם הוא בכה, ואחרי זה האיש הסגול הזה החזיק סכין, והילד התחיל לפקוד עוד יותר, ואתם יודעים כבר מי זה, וזה האיש הראשון שהוא רצח, פרפרמן. ומה עוד? עוד עובדה. מתי שלכון פוקסי ופרדי, אני לא אגיד את זה עכשיו, אני אגיד את זה בסרטון אחר על פוקסי ועל פרדי. אבל ביום אחד הפרפרמן הוא רצה להרוג, הוא הרג את הילד כמו שסיפרתי לכם. נגיד עכשיו זה הילד ששוכב, ומה שקרה רגע שהאחבר לא יציק, בורח לי מהראש, שהוא השתלט על פוקסי. כמובן הוא יכול להיכנס לחליפות ולהשתלט עליהם, והוא נכנס לפוקסי השואל, ובסוף הוא הלך לחדר של ילדים, ופוקסי רצח את כולם, ורואים את פרפרמן בצד ואת פוקסי בתוך חבילון, והוא יוצא החוצה ונכנס, והוא רואה את כל הילדים מתים. אז מה קרה? הוא נכנס אליו, והפרפרמן השתלט עליו, והפרפרמן הרג אותם. אז בגלל זה 5 הילדים מתו. טוב, בפרק הבא אני אעשה עוד פרק, אבל פרק של פוקסי, כן. זה קצת פרק יותר מעניין ויותר תשובות. טוב, מקווה שנהנתם. תעשו לייק, סאב, ויאללה.